קרניבורים יקרים, אנחנו בגמר הגדול של תחרות עורף ההמבורגר לשנת 2022, כאן ברובן נתניה. אז בחצי גמר, אם אתם זוכרים, חמישה מתמודדים, קריש אחד-אחד, או יותר נכון, קרניבורים אורגינל, הגיעו לגמר הגדול, שברו את שאר המתמודדים. הולך להיות לנו קרב מטורף בין חמישה אנשים שרוצים לטרוף את ההמבורגר במשקל קילו 100, בזמן הקצר ביותר. והראשון שיעשה את זה, יזכה בחופשה זוגית לברצלונה. הכל כלול, מקצה לקצה. עכשיו מתחילים, בואו נכיר את המתמודדים. מה העניינים? מה קורה? ספר לנו קצת על עצמך. אני רוי רוזנבלום. תומר קורן. גסטון קופמנסקי. כינוי? קיפוד הטורף. קיפוד הטורף. טוב חברים, אנחנו כאן עם ויקטור, הזוכה שלנו מ-2019. איזה כיף שאתה פה, עלית איתנו לגמר. תודה. פיתחת איזושהי אסטרטגיה, משהו לדוקרב הזה היום שהולך להיות פה, לגמר? להיות כמה שיותר רעב, לאכול כמה שיותר מהר. קרניבורים, ההפתעה של התחרות הזו זה דן. בחצי גמר, רק להגיד לכם, התמודדו מולו אריות, והוא הכי צנום פה, ונתת בראש והפתעת אותי ברמה האישית. איך התכוננת ליום הזה? לפני יומיים עשיתי מנגל, אני עושה 3 פעמים בשבוע. קרניבור אורגינל. המבורגרים, המבורגרים. השבוע יצא איזה כמה. בחצי גמר עשית את השיא. דקה ו-16 שניות, חברים, רק שתבינו. גם עוד אחרי התחרות עוד חשבתי לאכול. יש לך פה היום קילו, קח בחשבון, קילו המבורגר. מה מנת הגמר? בוא תספר לנו קצת מה הולך להיות. יש לנו גם קציצות של המבורגר שאנחנו מייצרים אותו כמובן אצלנו. יש לנו שם הסאדו מאושן, יש לנו את הסלופי ג'ו, יש את הקורן ביף המטורף שאנחנו מעשנים, וכמובן קצת הפרשיות של הירקות, ככה שלא יגידו שאנחנו לא שומרים על הבריאות. אשתי אמרה שאם אני לא בא עם הגמר, אל תחזור הביתה. תן בראש, הולך להיות פה מעניין. שיהיה בהצלחה. תודה רבה אח שלי. שהטוב ביותר יצליח. קילו, 2 קילו, 3 קילו, 4, 5-4, זה מה שהולך להיות. טוב חברים, הנה זה הגיע, הגמר הגדול של תחרות טורף ההמבורגר של ישראל, בשנת 2022, מי יזכה בתואר הנחשק? אז שלכולם יהיה בהצלחה, ידיים. לצידי ההמבורגר, שהטוב ביותר ינצח. 3, 2, 1, צאו לדרך. מה הולך כאן? איזה תחרות. רק התחלנו, כאן ברובן נתניה. לא להסתכל לצדדים, חברים, תנו בראש, תהיו בפוקוס. כל אחד לצלחת שלו. פיתחתם אסטרטגיה, אני בטוח, כי זה הגמר. תעודדו אותם, חברים, תעודדו. לא להסתכל על הצדדים, זה הכי, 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 הכי גדול. תהיו עסוקים בשלכם. היום רק אחד מכם יזכה בתואר, ובנוסף ייקח אחד החברים חופשה זוגית מפנקת בברצלונה, מתנת רובן. יש פה קרב צמוד. חברים, לא לשכוח דבר אחד, כשאתם מסיימים, להוציא לשון החוצה. 2 דקות ו-21 שניות. תנו לו כפיים בבקשה, תנו לו כפיים. אתה מתכונן לברצלונה? יאללה, אני מתכונן. קחי את המזוודות. טוב, התחרות הסתיימה. אני נשארתי לבד עם ההמבורגר קילו המטורף הזה. אני אישית כבר מצפה לשנת 2023. לראות מה יהיה, איזו תחרות נעשה. הפתיע אותי הזוכה. וואי וואי, איך ניגשים לדבר כזה? אימאלה. אז חבר'ה, היו פה מתמודדים, כל אחד, קרניבור אורגינל. נתראה בשנה הבאה. איך הם עשו את זה? אני לא יודע. באמת.